אנחנו מחכים לדרם הפעם. שמי איציק סבן, שמי עוזי דג, או שמי הוא קורץ. מתי תגיע מכונית? שלדעת אם היא תגיע עוד לגמרי לא ברור. מתי תבוא או לא תבוא? ידך חרם, כי כל חיי החיילים הרי זה טרמפ. אחד לוקח, השני הולף באף. אך החייל תמיד מושיט כך את ידיו. נהג עצור, נהג עצור, תחיל לשמע, עצור לרגע, פשוט צריכים מהר לחזור. הוא קצת קשה לרוץ ברגל עם אוטו לוקס או עם מסע, אך העיקר שכבר ניסה. על כן דבר אחד נשאל, נהג אסוף את החייל. שלום. חבל מאוד שאת אינך בסוטו. מה, יש סיכוי? ודאי. מחר יהיה יפה. אכן ילדה עד שיבוא אי פעם אוטו, נרגיש כולנו מהו האוטו דפה. צריך פשוט לשים מחסום. אך איזו שטות. צריך פשוט לתת מכות. אך בכמות. ואת השלט לתקן כאן תג בתג. וכך לכתוב חייל אסוף את הנהג. נהג עצור, נהג עצור, תחיל לשמע, עצור לרגע, פשוט צריכים מהר לחזור. הוא קצת קשה לרוץ ברגל עם אוטו לוקס או עם מסע, אך העיקר שכבר ניסה. על כן דבר אחד נשאל, נהג אסוף את החייל. נא להכיר. קוראים לי חדווה. איזה יופי. שמי איציק סבן. שמי עוזי דג. שמי קורץ. נעים. אצל כולנו חברה שונה האופי. אבל כולם רוצים בטרמפ ללא תנאים. גם המדינות עומדות בטרמפ. זה מעניין. זה מעניין. ומבקשות מן הנהג שייקחן. והוא לוקח ושוחט אותן. אדם. אבל הטרמפ עכשיו הוא טבע העולם. נהג עצור, נהג עצור, תחילק שמע, עצור לרגע, פשוט צריכים מהר לחזור. הוא קצת קשה לרוץ ברגל עם אוטו לוקס או עם מסע, אך העיקר שכבר ניסה. על כן דבר אחד נשאל, נהג אסוף את החייל.